ציקלון, אלוף בניקיון, ועוד בעוצמה של 480 WSP. כן, זה שואב האבק הבא שלכם. מדובר בשואב אבק של גולדליין. ואנחנו רוצים עכשיו להראות איך אנחנו עם שואב האבק הזה בעוצמה בוא אדירה. נתחיל. אז הפעם אני רוצה להציע לך משהו קשה במיוחד. כן, בבקשה. הוא נכנס ויוצא החוצה באותה עוצמה. על השואב. תראה את הכוח, תראה את העוצמה, תראה את היניקה, 480 ואט, ואט סאקשן פאוור כמובן, ואנחנו מדברים על שואב אבק שעושה את העבודה. איזה יופי, מבצע, איזה יופי, מבצע, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, מבצע. אפשר לבסט עוד את עוצמת השאיבה, מאזור השאיבה, את עוצמת היניקה. אנטי-בקטריאלי, אנטי-אלרגני, המסנן הכי טוב בעולם. חבל על הזמן.